תנא שיהיה בריא, סיפר לי, הוא אומר לי, סטלין, מה שמו הרשע הזה, כשהוא מת אנשים, בכו. אתם מבינים? בכו. כאילו זה אבא שלהם. רבותיי, רוצח, אחד הרוצחים הגדולים שקמו בתבל. כמה הוא רצח? 60 מיליון? כמה? 60 מיליון איש, אתם קולטים את המספר? בן אדם אחד? 60 מיליון? אתם יכולים לספור את זה? ואנשים בוכים שהוא מת. זה רצה להרוג אותך אגב. הוא רצה להרוג כל מי שזז. כל טעות מת. מישהו סיפר לי, אני סיפרתי לכם בזמנו, הוא סיפר לי, אבא שלי, ידידה שמעון אבין, זה הסבא שלו. אומר לי, היה אחד, מסכן, היה ברוסיה, היו עניים. היה עניות חוגגת, אז לא היה לו חלון, שמשל החלון נשבר לו. אז מסכן, הוא תלש דף מהעיתון, אפילו הסתכל מה זה, והדביק את זה במקום החלון, שלא ייכנס לו הקור, במקום השמשה. סטלין עבר ברחוב וראה שהוא תלה את התמונה שלו בדיוק מסכן, על הבכתו היה בעיתון הזה. שם את זה במקום זכוכית, לקח אותו והרג אותו. איך אתה מעיז לשים את התמונה של סטלין במקום שמשה? אתם מבינים מה שזה? איי, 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 איזה רשעים, זה לא להאמין, ואנשים הולכים אחריהם כצון לטבח. אתם מבינים מה... זה פשוט לא להאמין. אני אומר לכם, זה... לא להאמין איך אפשר להאמין, ולא להאמין איך אפשר לא להאמין. זה ממש ככה. לא להאמין איך אפשר להאמין בשטויות האלה, ולא להאמין איך אפשר לא להאמין בבורא יתברך, בתורה הקדושה. לראות מה זה גדולת תורה שנותנת חיים לעושיה, איזה